הנה, מרים העיר. מרים, מרים, מרים. כאילו שהיו חסרים גורמים המייקרים את מחירי הדירות, בחודש האחרון נוסף עוד משתנה למשוואה. לפי דעתי, זה יושט בסופו של דבר על בעלי הדירות ובעלי אלה שמשפצים. פעם מסעית שופכת פה. הכירו את השוק הפרוץ של פינוי פסולת הבניין. כשמשפצים או מקימים בניין צריך לפנות פסולת. הפסולת נאגרת במחלים ומשם אוסף אותה קבלן שינוע. הוא נוסע לתחנת מעבר, שם ימחזרו את הפסולת או מעביר אותה ישירות למטמנה. בחודש האחרון נסגרה מטמנת ברקת מהגדולות שבמרכז הארץ, והתוצאה, השוק הזה נכנס לסחרור. שלוש תחנות מעבר שבעצם מנתניה עד רחובות, העלו את המחירים ב-35%. מטמנת ברקת שימשה להטמנת פסולת לכל האזור שמנתניה עד רחובות. עכשיו צריך להעביר את הפסולת לאתרים מרוחקים יותר, ומחירי הפינוי זינקו. עד היום פינוי של מחולה עלה כ-350 שקלים, ועכשיו המחיר עומד על 500 עד 550 שקלים. תכפילו את הפער הזה ב-125 מחולות בממוצע לכל בניין, ותגיעו להתייקרות של 18 עד 25 אלף שקלים בעלויות הבנייה. כרגע אני חייב להשית את העליית מחירים האלה על קבלני הבניין, על המשפצים. אני לא יכול לספוג את זה. כל אלמנט שבו יש עלות בהקמת הבניין, וכל עלות שהיא, באופן אוטומטי זה מייקר את מחיר הדירה, ויתרה מכך, אז זה עוד מוסיפים 17% מע"מ ו-15% רווח קבלני שהבנק דורש מאיתנו לצורך הליווי. יש חשיבות גדולה בהסדרת השוק. שוק פסולת הבניין היום הוא פרוץ, צריך להגיע למצב שבו יש פיקוח על המחירים, מאחר והוא מהווה לעתים קרובות מונופולים מקומיים. וכשהמחיר עולה, איך לא, יש מי שמעגלים פינות. פעם מסעית שופכת פה, כרגע נראה כמו האדמה, מעורבבת בפסולת. משנעים מנסים לחסוך לעצמם את עליית מחירי פינוי הפסולת ושופכים אותה בשטחים פתוחים. כל האזור הזה מלא פסולת ששפכו בצורה קלנדסטינית לגמרי. הפצצה של פסולת גרמה לשריפה ביער כולה צמוד לכביש 6. בין 1.5 מיליון ל-2 מיליון טון בשנה של פסולת בניין מושלכים בשטחים פתוחים. סגירת מטמנת ברקת ועליות המחירים רק ירחיבו את התופעה הזו. אם היום אני אבוא עכשיו בעליית מחירים, אני אבוא ללקוחות שלי ואני אגיד להם, תקשיבו, מהיום שילמתם 1,500 שקל, תשלמו 2,000, ויבוא מישהו אחר שהוא לא שופך כמוני, הוא לא חברה מסודרת, יכול לתת להם ב-1,000 שקל, ב-1,200 שקל למחולה, והם יעדיפו לעבוד איתו. הקריצה הזאת, האפשרות להשליך פיראטית ללא עונש מרתיע, קיימת היום במסגרת המצב הקיים בשוק, ועל כן אנחנו רואים השלכות פסולת בניין בהיקפים מאוד גדולים. במושב הבא של הכנסת אמורה לעבור הצעת חוק שתסדיר את התחום. התשלום יעבור בין מי שמשפץ או בונה את הבניין אל מתקן הקצה של הפסולת, כך שהכסף לא יינתן ישירות למשנעים, וכך הפסולת יחד עם הכסף אולי יגיעו סוף סוף למקום הנכון.